אנחנו עוברים כעת לשמעון ריקלין בכיכר הבימה. שלום לך, שמעון. אהלן, ערב טוב, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם מכיכר הבימה בלב תל אביב, ערב טוב נירה שניידרמן. ערב טוב. מה שלומך? לא רע, לא רע. יפה, אנחנו בתחילת התוכנית ננסה להראות לכם צופים יקרים את המתח בין מה שערוצי התקשורת מספרים לנו, הדרמה שהייתה בכנסת, כמה התרגשת מהמיני דרמה או האין דרמה או אחר תברת הזאת? ברור, בוא, זה היה בילדאפ מטורף משעה אחת שחיכינו... הצהרה! נתניהו הולך לדבר, גנץ יקדים אותו, נתניהו ידבר אחריו. איך זה נגמר? אבל זה הכוח של האיש, ואני, ואתה יודע שאני כבר לא... אתם כבר לא. אנחנו כבר לא. אני סומך, את יודעת על מה אני בונה? אני רואה אותך בטוויטר, ואתם כבר לא, ויורדים עלייך, ואת כועסת. ואני מוכנה לצלם לך ביום הבחירות את הפתק שלי מאחורי הפורגות. ביום הבחירות, אנשים לא יודעים, ביום הבחירות לכל איש ימין יש חצוצרה. ופתאום הם שומעים את החצוצה, טו-טו-טו-טו-טו. לא, אז זהו שלא, הפעם לא. את תיכנסי לקלפי, תשימי נתניהו, ותמשיכי הלאה. אז לא, התשובה היא לא, ועדיין, אני יודעת לייחס לו את מה שיש לו. והוא יודע להעמיד את כולנו מול המסך בשעה 3. וכולנו עומדים. מה הוא אמר? כלום ושום דבר. או, אז רגע, רגע, אז רגע, אני עוצר לעצור בזה. כי מצד אחד, זה מה שהיה בתקשורת, זה הייתה הדרמה, זה היה הבילדאפ. עכשיו בואו נראה בכבישי ישראל מה קורה, בשעה שאנחנו כולנו עסוקים בעוד אמירות כאלה ואחרות של פוליטיקאים. בואו נראה מה קורה בדרום. נו, תתקשרי חגית, אז מה הבעיה? טוב, ראיתם, אני מקווה שקלטתם בסוף הסרט שהנהג יוצא עם פטיש, נהג מהפזורה הבדואית, יוצא עם פטיש לנוהגות. אני אומר, המרחק בין הדיבורים שלנו פה על הפוליטיקה שקוראים בכנסת, ומה שקורה תכלס פה... תנסה להגיד את זה עניינית במובן, בשני מובנים. אני מתנצלת, אבל בשני... כבר לא ביביסטית, אז היא מדייקת אותי, נו. לא, בשני מובנים. בבקשה. אחד, שהכל נהיה פה, יש איזושהי אווירה שהכל מותר, כי הכל נורא אלים. הכל נורא אלים. שתיים, במערב פרוע, וכולם אחראים למערב הפרוע הזה. אין אפילו, אתה לא יכול לשים את האצבע שלך... אני אחראי על ההתפרעות של הבדואים בדרום? אתה לא אחראי, אבל מי שיושב... אני חושב שגם את לא אחראית, אגב. יכול להיות שבמובן מסוים עקיף גם אני אחראית. את? וגם אתה. אוקיי. אוקיי, אוקיי, אז יכול להיות שהוא יכול... וואי, מתוקמת מאוד. יכול להיות שמישהו לא מטפל בדבר הזה, ונראה לנו שיום אחד... זה אני מסכים איתו. שיום אחד זה יסתדר לבד, אז זה לא יסתדר לבד. זה לא יסתדר לבד. וכשמותר הכל, אז מותר לרדת ככה מהאוטו, כי כנראה שאיבדנו פה כבר רסן לגמרי. אז אני רוצה לעצור אותך פה בדיוק במילה, איבדנו רסן לגמרי, ואני רוצה לעבור איתך ל... קוראים לזה עיתון, שבאמת בשבועות האחרונים, השיאים שנשברים שם, הם רק עולים וגוברים. תן לי לנחש. נחשי. הארץ. בול, בול. בואי תראי כותרת בארץ, בסדר? נסיעה לדובאי משולה לעמידה מן הצד במהלך אונס קבוצתי. כן. נירה, הבמה עליך, תסבירי לי, זה מצטרף למאמר של רוגל אולפר, תכף תעשי את שניהם, שבעצם משווה את החיסול של האחראי על תוכנית הגרעין של איראן, אני רוצה להזכיר למי ששכח, שרוצה לחסל את מדינת ישראל, כן? שימי לב למשפט הראשון, במאמר, יש דמיון, הוא בעצם משווה בין הרצח, בין רצח הוא קורא לזה, כן? של מוחסן פחר יזדה, לבין רצח רבין. אני שואל אותך, נירה, עוד מעט אני אנסה להבין עם בן דרור ימיני היקר שנמצא פה, זה כבר לא שמאל ימין, אני כבר לא, אני לא יודע איך להתייחס לדברים האלה. אני ברשותך אתייחס... עכשיו זה רצח רבין? לא, אני אתייחס... והשמאל לא מדבר מילה על זה. תן לי להתייחס דווקא להתחלה, בסדר? בבקשה. לגברת שכי... האונס הקבוצתי. גילוי נאות, שמעתי אותה הבוקר אצל חברך. כן, עמליה רוזנבלום, כן. כן, שמעתי אותה, לא זכרתי את השם, סליחה, אבל שמעתי אותה הבוקר אצל ינון ואצל בן. בן. והיא ככה...
העירה את משנתה על יחס אנשים ומה שקורה שם עם, עם הזנות והכל, והקשבתי קשב רב, ואני האחרונה שאפשר להגיד עליה שאני פמיניסטית מכל סוג. אני גם לא רוצה שיתייחסו אליי כך, ואני לא שום דבר, ואני נלחמת את מלחמתי בדרכי, בסדר? בלי להניף שום דגל ובלי לשרוף שום חזייה. ועדיין, גם אחרי ששמעתי אותה בקשב רב, הכותרת שהיא נותנת לדבר הזה ביחס, וענו לה שם חבריך, בהשוואה למקומות אחרים שאתה נוסע עליהם, ואז מה, אתה שותף... מותר לנסוע לתאילנד? מותר לנסוע להודו? בדיוק. אז אני חושבת שלפעמים הקיצון... כי נתניהו עשה שלום עם המדינה הזו? אז אני לא יודעת אם זה כי זה נתניהו. אז מה זה? עזבי את נתניהו, תגידי לי את. כי יש איזה משהו שתמיד לקחת את הכל לקיצון, עושה למישהו לחשוב שהוא ייצר קשב. אבל לא. אבל לא. בוא נראה את טראמפ. אנחנו פה, חלק מאיתנו כבר הספיד אותו. טראמפ ממשיך בשלו, הוא לא זז. בואו נראה מה, מה טראמפ מצייץ. I'm not fighting for me, I'm fighting for the 74 million people שכוללים הרבה הצבעות של, של בוחרים של טראמפ שפשוט נעלמו פחות או יותר, שפשוט... אוקיי, הנה, מוסי, תשים לכם בינתיים תרגום. טראמפ ממשיך להגיד, אני מנצח את הבחירות האלה, אני לא נלחם בשביל עצמי, אני נלחם עבור 74 מיליון שהצביעו לי, ושברתי שיא בהצבעות שהצביעו לי. מה את אומרת? אני לא יודעת, אני מודה שנחשפתי לכמה וכמה, ואני מנסה לא להיכנס לקונספירציות ההזויות שרצות בטוויטר, ללכת למקומות שיש בהם איזשהו שכל, בסדר? שלא מוטה מכזה או אחר, ואני מודה שנחשפתי לדברים מוזרים. אני מודה. אני לא יודעת לאמת אותם, קטונתי ומי אני ומי שם אותי וכן הלאה וכן הלאה, ועדיין יש בחירה, יש נשיא. אני לא יודעת במה הוא נאחז ועד כמה הוא יוכל... תראו, הוא, הוא אמר, הוא אמר שאם האלקטורים יבחרו בביידן, הוא יפנה את הבית הלבן. אבל בינתיים גלגלו אותו מכל המדרגות לכל, בכל מקום שהוא ניגש, בין אם זה העתירה המשפטית ובין אם זה... גם בפנסילבניה? לדעתי כרגע הוא גולגל מכל מקום שהוא הלך, תקנו אותי אם אני טועה. אז אני לא יודעת במה הוא נאחז. בואי נראה ציוץ שאת ביקשת על... אלדד בק קודם כל. בואי נראה את אלדד בק המצוין, נציג ישראל באירופה, אני יושב בברלין. פשוט מעולה. בבקשה, נירה. מבקש להביא לתשומת לבכם שהיום הבינלאומי להזדהות עם העם הפלסטיני שמצוין במוסדות האום, הוא לא יום תחילת מלחמת העצמאות ולא יום תחילת מלחמת ששת הימים, אלא יום ה-29 בנובמבר, יום אימוץ החלטת החלוקה של ארץ ישראל ללמדנו, שהאום ושאר תומכי הפלסטינאים בעת השמדתה המוחלטת של מדינת ישראל היהודים. בעד השמדתה המוחלטת של מדינת ישראל, של מדינת ישראל היהודית, אני חושב שהציוץ מדבר בעד עצמו. בואי נעבור לציוץ שאת רצית על כחול לבן. מה רצית להגיד על כחול לבן? תשמע, יש שם איזה, עכשיו זה היה הסיפור סביב, אני חושבת שזה היה הציוץ עם, עם עומר ינקלביץ'. כן. שתרללה בקשה, אותם, כן, נימות חריף בסיעת כחול לבן, אסף זמיר נגד עומר ינקלביץ'. זמיר, אני חושב שצריך להצביע על פיזור הכנסת ואנחנו הולכים לבחירות. מה שינקלביץ' עשה זה נזק גדול. גנץ עונה לו ככה, תקשיב, אם זה לא היה ציוץ... הסיפור הוא ההתיישבות הצעירה שהיא תמכה בה המאחזים. אם זה לא היה ציוץ אמיתי, הייתי חושבת שזה מערכון בארץ נהדרת. זה גם, באמת, זה שאריות, יסלחו לי, שאריות מפלגה שמצליחה חקית שרה, סליחה, לתרלל שם מערכת שלמה שצריך להגיב לה ולהוציא. בואו, גם כך, גם כך, בסקר האחרון שאני ראיתי הם על 9, תשעה ביום בחירות... ונתניהו זה... נירה, ונתניהו נירה עולה. אני אגיד לך, אני אגיד לך את זה כך ובזה, ולא ניכנס לוויכוח הזה. שימו לב, צלם, קלוט את החיוך של נירה. שום דבר... קלוט את החיוך של נירה. קלוט את החיוך שלה. לפעמים חולשתו של האחר, כשאין לך מישהו מולך, ואין לך אף אחד מולך... נירה, בחיית. האיש, מה לעשות? מה ששלו שלו, ועדיין כשאין מולך אף אחד, אז אתה לוקח לך, כי אין אף אחד. קבוצה של רמטכ"לים, אהוד ראש ממשלה לשעבר, האיחוד האירופאי, ארצות הברית. אין אף אחד, אתה יודע את זה טוב כמוני. ערב טוב לבן דרור ימיני, פרשן בכיר ידיעות אחרונות. תשמע, אותך אנחנו מזמנים, אני אומר לך בכנות, זה אפילו לא שמאל ימין, זה סקרנות, באמת. אני די מבוגר, אני זוכר את כל הוויכוחים בין שמאל לימין, אני תמיד זוכר שהשואה והשוואות לנאצים היו מחוץ לתחום, לפחות שהייתי יותר צעיר. אני מנסה למצוא תשובה ואני לא מצליח. אתה יודע שיש פה דוקטור גדי טאוב, שאני מאוד מעריך אותו והוא תותח, לא הצלחתי לקבל תשובה. אולי אתה תסביר לי מה קורה לנו. אני יודע שאין לנו זמן לשיעור בהיסטוריה, כי אם היה לנו זמן לשיעור בהיסטוריה, אבל אני אעשה את זה בקיצור, אני אשתדל, קשה, מאוד קשה. כל הסיפור מתחיל בעצם, כל ההשוואות האלה, עם היסטוריון מאוד ידוע, ארנולד טוינבי,
שכבר בשנות ה-50, 1954, עשה את ההשוואה הזאת. עכשיו, היסטוריון מכובד, היסטוריון מכובד. בשנת 61 היה לו עימות עם יעקב הרצוג. יעקב הרצוג, שהיה שגריר בקנדה, אח של... כן. עכשיו, יעקב הרצוג הביס אותו בוויכוח. לזכותו יאמר, לזכותו של טוינבי, שהוא לאט לאט ניתן בעצם את ההתבטאויות שלו ואת ההשוואות שלו בין ישראל לבין הנאצים. ההמשך היה תעמולה קומוניסטית, איומה ונוראה, שהייתה בעצם אנטישמית, וכמובן, כמו בימים אלה, התחסתה לאנטי-ציונית. ואז נוצרה השוואה שבין ציונות לבין נאציזם. ההמשך היה בשנות ה-80, אמצע שנות ה-80, חבורה של היסטוריונים גרמנים בראשות ארנסט נולטה, כן. שבעצם בא ואמר, שואה בוודאי שהייתה, נאציזם בוודאי שהיו, אבל, כאן מגיע אבל המאוד מעניין, אבל תראו, סטלין הרג הרבה יותר, תראו, הטורקים חשלו את הארמנים, תראו, הפציצו את דרזדן ואת טוקיו, פשעי מלחמה עשו כולם, גם אנחנו, הוא אפילו אמר, חיים ויצמן אמר שהגרמנים הם האויב. אז לכן, אולי זה לא מצדיק, אבל תראו, הם היו האויב. עכשיו, כמובן שקבוצה אחרת של היסטוריונים, גם גרמניה מכל העולם, אמרו, אל תבלבל את המוח, אל תבלבלו את המוח, באותו פולמוס היסטוריונים ידוע, כי המפלצתיות של השואה אין לה אח ורע, ולא כל מעשה בלתי סביר כמו שוטר שעוצר בהפגנה, או קבוצת חיילים שעושה משהו שאסור לעשות, כמו שקרה למשל עכשיו באוסטרליה, מה שנחשף עם ה-19 חיילים שהרגו 39 אפגנים, זה לא שואה, זה לא נאציזם, כי נאציזם זה משהו מפלצתי, היום ונורא, מתוכנן, שטיפת מוח, זאת אומרת, משהו חמור הרבה יותר. עכשיו, מה מעניין? אנחנו נמצאים בעצם בגל חדש. דיברתי על כמה יהודי, גלים. יהודי, ישראלי. לגמרי. עכשיו, אני מסתכל עליהם ואני אומר, מה, באמת, עכשיו, אני יכול להבין את אזובי הקיר, שאין להם שום מושג, לא בהיסטוריה, לא בשום דבר, אבל אדם כמו אהוד ברק, אדם כמו אהוד ברק, אמור להבין משהו. וכשהוא אומר שנתניהו מזכיר לו את היטלר בתחילת דרכו, הלו, זה מעשה תועבה. זה מעשה תועבה. מה אתה מבלבל את המוח? הנה אנחנו, ביקשתי להציג את הדבר הזה, מה שאנחנו רואים... כאן זה חלק מהתעמולה הנאצית, ומה שראינו שם בכיכר במוצאי שבת, כאשר אחד מראשי המפגינים אומר, מיצג גאוני. אני חייב לומר שלא כולם, אורלי בר-לב, שם ידוע בקרב המחאה, מיד הסתייגה וטוב שעשתה את זה. זאת אומרת, אני מאוד מקווה שיקרה פה משהו, הלו, תתחילו להבין, מה אתם עושים? אתם משרתים בעצם את האנטישמים. אפשר להציל לך הצעה? תראה, ברנדו. אגב, מותר לי לומר שמחר יהיה מאמר שלי בידיעות עם פירוט קצת יותר רציני לעניין, ולטובת מטיבי הלכת אני אשים את המאמר הזה עם כל הלינקים כדי שאנשים ילמדו קצת. נשמח לקרוא את מאמריך המשכילים. אני רוצה להציע לך הצעה. בבקשה. תראו, עושים כל הזמן פוליטיקה של זהויות בארצות הברית, ראיתי את המרקר בשבת, מפרט את ההתקדמות של לטינים, אפרו-אמריקאים וכו' וכו'. ואני רוצה לדבר על פוליטיקה זהויות בישראל. ואני רוצה לטעון שיכול להיות שאנשים שהגיעו מגרמניה, שקוראים להם אשכנזים, הם לא רוצים להיות עם חלק מהעם הזה. למה אני אומר את זה? כי במשך עשרות שנים, הוויכוח הכי גדול היה פה על יהודה ושומרון. ויכוח שבאמת היה התלהט עשרות שנים. עכשיו, הוויכוח הזה לא רלוונטי היום לשיח בכלל. היית מצפה שכל הימין-שמאל יירגע. הוא לא נרגע, הוא אפילו עולה ועולה. האם יכול להיות שהם פשוט, מה שלא יהיה, לא רוצים להיות... עם החלקים אחרים בעם שלהם, כי הם מרגישים קרבה יותר גדולה לגויים מאשר לאחיהם היהודים. קשה לי. וארי שביט, אני רואה אותו פה מתפלץ טיפה, הוא עוד מעט יגיב על זה. קשה לי לקבל את התיאוריה הזאת. אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. זאת אומרת, כאילו, כשהיה לי איזשהו מאמר שלם של תשובה לידידי, ואדם שאני מאוד מעריך ומוקיר, אבישי בן חיים, מאמר שלם שבו הסברתי למה הוא טועה ומטעה בכל התיאוריות שלו. אחד הדברים, כאילו, רק להזכיר לנו, של משהו ל-70-80% מדור הסבים והסבתות, יש כבר נכדים מעורבים. אין הגמוניה? עכשיו, רגע. בדור, אין לא, הגמוניה? לא, תקשיב. עכשיו, האם יש שאריות של הדברים האלה? האם יש חממות של ספרדים ואשכנזים? יש בעיקר בציבור החרדי, לא בציבור הכללי. בציבור הכללי, התופעה הזאת הולכת ונעלמת. האם אי שם בתת מודע קיימים אצל אנשים מסוימים, כולל אדם כמו אהוד ברק, שהוא גיבור ישראל לכל דבר ועניין בהרבה מאוד מובנים. האם יש אצלו משהו שם חבוי?
אני רוצה לקוות שלא, אבל השאלה הזאת תפנה לפסיכיאטר, לא לי. כי אני לא יודע, אני באמת לא יודע. אני באמת לא יודע, אני מאוד מקווה שלא. אבל יש בעיה, יש בעיה אמיתית, כי כל זמן שזה היה כל מיני מפגינים שם בכיכר... זוטרים. נו, ניחה. כאשר בעצם זה מקבל לגיטימציה, ומה שעשה אהוד ברק ברעיון שלו נתן, נדמה לי זה היה ברדיו 103, ואמר, סדי בן שטרית, שעשה את ההשוואה הזאת, ואמר, נתניהו הוא היטלר בתחילת דרכו, הוא בעצם אמר, כן, הוא צודק. הלו, אתה השתגעת פשוט. עכשיו, זה איש יודע ספר. זה איש יודע ספר. כשהוא עושה את ההשוואות האלה, זאת אומרת, כאילו, או שהוא עושה את זה בזדון, וזה חרור. ואיזה שנאה? או שהוא עושה את זה... עכשיו, א', יש שנאה, והשנאה באמת היא כוח מניע בהיסטוריה. היא כוח מניע. לאנשים מסוימים אין ביקורת על נתניהו, יש שנאה. יש אגב ביקורת עליו, אתה מכיר את הדעות שלי. לגיטימי! ביקורת נוקבת לחלוטין. תגידו שראש הממשלה הכי גרוע שיש, אבל לא ביקורת, נאצי. ביקורת נוקבת לחלוטין. אבל מכאן ועד הפיכתו לנאצי. ואנשים עוד שולחים לי בתגובה לדברים שאני כותב, תראה, אבל השוטר ייקח את המפגינה. מה, זה לא נאצי? אתה יודע, אני שוקל יום אחד לראות במחנות ריכוז, אולי אנשים יבינו מה זה שואה. אני כותב להם, ואז הם כותבים לי, אבל תראה, יש איסור על הפגנות, יש לי חדשות בשבילכם, גם בגרמניה וגם בצרפת יש איסור על הפגנות בגלל הקורונה, ועוד ועוד. זה לא זה, אגב, עובדות לא משפיעות על האנשים האלה. אבל עדיין, אסור שזה יהיה בשיח, אבל תודה רבה לך שהשכלת אותנו, בן דור ימיני. השיח לא נגמר. רק התחלנו. בן דור ימיני, פרשן ובכיר בידיעות אחרונות, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו נצא לדקה פרנסה. אל תלכו לשום מקום, תכף יהיה פה ארי שביט. הוא יגיב על הדברים האלה. נשמע מה הוא אומר. דקה. חזרתם עלינו, אנחנו רוצים להמשיך את האייטם הקודם לפני שנתקדם מעלה עם ארי שביט המצוין. ערב טוב לך, ארי. זה תכף נדע. אנחנו קודם כל נאחל לך מזל טוב לכבוד יום הולדת. תודה רבה. מזל תשע, תתברר שכבר אין לך יום הולדת. לגמרי. אז יום הולדת שמח. נאחל לך משהו? מה? שיהיה טוב לעם ישראל. בסוף, כשמגיעים לעניינים האישיים, זה מעניין לראות מישהו שהוא קולח כפרשן, מצטפד, אבל בסדר. טוב, ארי, תסביר לי באמת, שואה ונאצים. מה? מה אני מפספס? קודם כל, אני תכף אגיד לך, שמעתי אותך ואת בן דרור. לפני שאתה נותן לי בראש, תסביר את ההליך. לא, קודם כל אני מסכים. ברור, ההידרדרות של השיח, כל ההשוואות האלה לנאצים, זה התחיל, אני חשבתי שזה היה מזעזע עוד קודם. הדיבורי דיקטטור הלכו למקום רחוק ומסוכן, דיבורי צ'אושסקו הלכו למקום רחוק ומסוכן, ודיבורים נאצים הם פשוט זוועת אלוהים. סליחה, אבל זה לא נראה לכם שזה מישהו מייצר את השיח הזה בכוונה ומתדלק אותו כי זה משרת? אני לא חושב, אני לא חושב. מה זה, כי מישהו עושה את זה בשביל שתדבר על זה? לא, זה עכשיו. אהוד ברק ראש ממשלה אומר שפחות או יותר אהוד ברק יודע, סליחה שנכנסתי, אני תכף יוצאת חזרה מהדיון. אהוד ברק יודע לייצר שיח יותר טוב מכולנו, ואהוד ברק יודע, בוודאי שזה לא רק הוא, אבל כשהוא יודע, כשהוא בא להתראיין ואומר את מה שהוא אמר ושמעתי את הרעיון שלו, גם בטלוויזיה וגם אחר כך ברדיו, הוא יודע שיש משמעויות לזה שהוא מגבה את סעדי. מה שקורה הוא שאני, באמת, אני לדעתי כבר לפני כמעט שנה, הזהרתי בערוץ 13 שאני מופיע, אמרתי, אני שומע טקסטים, אני מגיעים אליי מאמרים שעושים לי צמרמורת, שהם היו בכיוון הזה. וזה הלך, הלך והתגבר. אני חושב שפסיכולוגית זה נובע מתסכול של כישלון המחאה בעצם, או עובדה שהיא לא הצליחה. ובמובן מסוים, לפעמים כשהטיעון חלש, צועקים חזק. ומה שקורה עכשיו, אני חושב שיש ציונים מאוד רציניים נגד נתניהו, אבל העניין עם השלום, העניין עכשיו עם הקורונה, כל המוגע, יש איזה תסכול עצום של גל מחאה מאוד מאוד חזק, שבעצם מאבד את האנרגיה, ואז במקום ללכת למקום הנכון, ואחר כך אני אשמח לדבר מה, לאן הוא צריך היה ללכת, הוא הולך למקומות האלה, זה בלתי נסלח, זה בלתי נסבל. קודם כל, לטובת השמאל וטובת המפגינים, שירדו מזה כי זה פוליטית התאבדותית, אבל מעבר זה, זה מזעזע, וזה בלתי נסבל ובלתי קביל לחלוטין. לאן עוד זה עלול עכשיו, אני רוצה להגיד לך, אני רוצה לצטט לך משהו, לטובת אנשי השמאל. אני רוצה לצטט את ידידי המנוח, עמוס עוז, שהזהיר כשבימין, עכשיו זה לא היה דיבור אופטימי, אבל כשמנחם בגין כל הזמן היה מדבר על נאצים ונאצים ונאצים, והוא כתב מאמר יוצא מן הכלל, שאמר, אדוני ראש הממשלה, היטלר מת. זאת אומרת, בכלל, אנחנו כיהודים, העניין הזה יושב בנו כל כך, כדאי שנרד מזה כולנו בכל המובנים. מסכים. זאת אומרת, שואה היא הייתה דבר ייחודי ונורא, ולא לא, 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 לא מוזילים אותה ולא מנצלים אותה, ובוודאי לא מול יהודים ולא מול ישראלים אחרים, בוודאי. ככה שהתופעה היא איומה, אבל לאן זה עוד, מסכימים, לאן זה עוד עלול להידרדר, ארי? זה לא, אני אומר לך שהם לא יעצרו בנאצים והיטלר.
לאן אתה יכול ללכת? לאן אתה יכול ללכת? לא, אני... אני לא חושב... אני חושב... זה ימסמס את המחאה שלהם למקום, כדי לקום חזרה למקום שבאמת מישהו יקשיב לשיח הזה, כל פעם אני חושבת שמה שארי אמרו נכון. יש סיבה למחאה, סבבה? זו לא הסיבה, הם איבדו אותה והתמסמסה להם בדרך. משהו צריך יהיה לחזור חזרה, א', להתפייד, לחזור חזרה למקור ולהגיד על מה יצאנו, על מה אנחנו כועסים, זה לא הסיפור. אבל בשביל שלא היינו קונצנזוס יותר מדי, אז אני כן רוצה להגיד לך שאני אומר לך, ריקלין, ואתה יודע, אני כבר פעמיים, שלוש, ארבע, ואני מת עליך. חבר'ה, הדבר הזאת זה... לא, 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 אני אומר לך, המשפט שאתה אמרת, אי אפשר להגיד אותו. אי אפשר להגיד, אי אפשר להכליל על אשכנזים. לא בא בחשבון. לא, עכשיו, אני לא תקין, אני לא בתקינות הפוליטית, ואני לא תהרה. רגע, לא משנה, לא משנה. אי אפשר. אנחנו, זה, אתה מגנה את זה. חלק מהם. עזוב, עזוב, תשמע, בשיחה שקטה... אין את זה, הרי. תקשיב רגע, ריקלין. שפעם היא נשב לשעתיים שלוש ניתוח של תרבות המערב והיהודים וכן הלאה, אני מוכן, יש בעיה מסוימת של דפוס ההתייחסות שאתה מתייחס אליו לאוסט יהודון. דרך אגב, זה לא בא אל היהודים המזרחים, זה בא שהיהודים במערב אירופה, אל היהודים במזרח אירופה. המזרחים זה בכלל... משם הייתה תופעה, ללא ספק שיהודים שהגיעו למערב, כאילו התחילו לבוש את הז'קטים היפים, הם את האחים שלהם במזרח אירופה, שנראו להם יהודים יותר מדי יהודים, זהו... אז יש דפוס כזה, אבל זה עדין, ואסור להחליט. עכשיו בואו נדבר כולנו, אנחנו מסכימים. חד משמעית, אנחנו רוצים לאחד את העם הזה, אנחנו רוצים לחזק את המדינה הזו, ואנחנו חייבים להפסיק עם השטויות האלו מכל הכיוונים. אז ברור שהדיבורים על נאצים הם בלתי קבילים, אבל אני מבקש ממך, באהבה, די, די. לא לעשות, לא לגדף את השמאלנים, לא להכליל על האשכנזים, לא להשמיץ את המזרחים. די, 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 די. אתה זוכר את הכל הדס בן פוטו שעשה את ועידת השלום והאחווה? נכון. ועידת הפיוס? כן. אם אנחנו לא נפתח את הדברים ונדבר עליהם, לא, אני בעד. אני לא מאמין שיהיה פה פיוס אמיתי. למה אנחנו ישנו? כי אני נגד לטייח. אני לא בעד עכשיו שנמנו מסים. אבל אני אומר, לא... לבין להגיד את זה עם סימן קריאה. שאלתי את זה. גילוי נאות, אתה חטפת ממני בפרסומות את מה שהוא אמר עכשיו, אני פשוט הייתי עדינה יותר. שתיים, בסקר... עכשיו אני לבד פה. לגמרי, בזה כן. ובסקר שהיה ביום שישי, אם במקרה הצצת בו ומשהו אמר על ייחוד העם, שזה מדהים, מדהים. פעם ראשונה שיש משהו שכל מי שעומד פה, וגם אני וגם אתה, ולא משנה כבר למי נלך להצביע, אם נלך להצביע. אנחנו רק רוצים לחזור לאהוב אחד את השני, די. לכן המחקים. עכשיו, בארץ, ואני אומר לך שוב, לפוליטיקאים, זה מכרה הזהב. כי בסוף, תשמע, אני אומר לך, מה קרה לנו? זה כמו גירוד. כולנו בגירוד הזה של הריבים והסנאות. מסכים איתך, בוא נגיע למאמר שלך. בסוף לכולם לא טוב עם זה. מסכים. בוא נעבור למאמר שלך. אתה דיברת... מתחבר ישר למאמר. מתחבר. דיברת על פספוס של השמאל. מה זה פספוס? תשמע, הכישלון הפוליטי של המרכז, השמאל הוא לא רלוונטי כל כך, המרכז. הכישלון הפוליטי של המרכז הישראלי בשנה האחרונה הוא כישלון שלא היה כמו. לא היה כמו. כמעט. למה? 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 קורא את הקורא, נוסחת ההצלחה של נתניהו הייתה פוליטיקת זהויות כזה קצת, על בסיס של סבבה. חיים טוב, הכלכלה טובה, קונים מכוניות, נוסעים לחול, הכל סבבה, וכל החמוצים האלו מה אתם רוצים. פתאום לא סבבה בכלל. פתאום הבועה התפצעה. ממש לא סבבה. פתאום הבועה התפצעה. עם מיליון מובטלים, כמעט 3,000 מתים, 3,000 עכשיו תשווה לאירופה. קורונה. כל... לא משנה. בסה, עברנו... נהיה בסה. מסבבה עברנו לבסה. נכון. עכשיו, במצב הזה, אם היה מרכז נורמלי פה, אתה לוקח 500,000 של ליכודניקים, אתה מעביר אותם למרכז. אנשים שהם לא נורא אידיאולוגיה ימין, הם היו בעד ביבי, אבל פתאום כל הנוסחה שביבי התנפצה. מה קרה במקום זה? קרה הפוך. 500,000 בוחרים עברו מהמרכז לימין. למה? ארי שביט, ואל תפחד. המרכז. למה? למה? כי המרכז הוא הכישלון הפוליטי, אחי. המרכז כמו שהוא. רגע, לא. רגע, רגע. רגע, לא, אז אני אגיד לך, לא אני אצביר לך מה הכישלון. נו. כי תראה מה עשה בנט. ואני לא חסיד גדול של בנט. אבל בנט מחה פוליטית מנפט הקורונה. עכשיו, אני יש לי השגות מה הוא באמת מציע, מה הוא באמת עשה, זה ויכוח. אבל מבחה פוליטית הוא עשה את הדבר הגאוני. לא פרנסה, לא מעניין. סליחה, גאוני אנחנו נדע בסוף. רגע, נכון לעכשיו. הוא גאוני כוכבית שגם, רגע, גם בחודש האחרון הוא כבר איבד 8 מנדטים. בסדר, אבל הקמפיין היה נכון. אני מביא במאמר, מצד השני, מה שביידן עשה באמריקה לטראמפ. אתה לא עונה. רגע, אז אני אומר לך בדיוק. אם היה, איך יכול להיות? תשמע, מה יש לנו? תיקח נגיד... לא, אתה מזהה, תתן לך דד. אתה מזהה את הבעיה ואמרת אותה נכון. למה בנט ונתניהו, אני שואל אותך, מתחזקים כתוצאה מהמשבר?
והשמאל לא מצליח למנף את כי זה. כי השמאל, לא המרכז שמאל תקוע ברק לא ביבי. והרק לא ביבי זה הנכס הכי גדול של ביבי. כל עוד, כל עוד, נראה. כל עוד המרכז שמאל משדר, לא, מבינה, תשמע, יש רק אני דרך אני אחת, חצי אחת יש רק דרך אחת. רק שם שם, לא, אוקיי, זה יפה. אוקיי, נכון, לא, זה בסדר. לא חייבים, בבית חצי זה כבר יפה. אוהבים אחת השני, לא חייבים להסכים בהכל. תשמע, יש דרך אחת להביס את ביבי. וזה הנוסחה בזמנו שאהוד אולמרט עשה על טדי קולק בירושלים. אוהבים אותך טדי, מצביעים אולמרט, זה הייתה נוסחה. אם הנוסחה של המרכז הייתה, בנימין נתניהו, אתה פטריוט גדול, אתה אחד האנשים הכי מוכשרים שהוא פה, עשית דברים גדולים. הגיע הזמן. אבל הגיע הזמן, ונכשלת בכל מיני דברים עכשיו. אם זה היה קו, אני אומר לך, ביבי, הנמס. ועוד משהו אחד קטן. במקום זה, ההתקפות, זה מתחבר בדיוק לנאצים. כל ההתקפות האלו, כל הזעם, הרי מה אנשים אומרים? אולי כי זה שנאה. מה אנשים אומרים? אנשים אומרים, זה לא רק לא ביבי. אני רוצה לחזור לתחיל את החיים שלך. תן לי, אני... אז אולי זו שנאה. שרגע, תקשיב, אני לא חגיד משהו שתואב. אוקיי. כל אמירה רק לא ביבי, זה אמירה רק לא אני, יעקב מטבריה. רק לא ביבי, זה רק לא אני, רבקה מאופקים. כן, זה מה דווקא, שקורה. אני רוצה וכל עוד המרכז ישדר את המסר המתנשא והשונא הזה, כל עוד המרכז יהיה מרכז שלילי ולא חיובי, ציני ולא ציוני, חלול ולא עמוק, זה התוצאות. ביבי יהיה פה לעד והוא יוחף בבנט ויהיה לכם 80 מנדטים. אני כשלא רוצה את זה, אני אומר, הגיע הזמן שאנשי המרכז יתעוררו ויבנו מרכז ציוני, מרכז ערכי, מרכז חיובי, מרכז שמשדר, מציע הצעות חיוביות. בוא נתחיל מזה, באותו רגע, כל המפה הפוליטית. אחרי כל הדבר הזה, אולי גם חסר דבר אחד נורא קטן, מועמד בצד השני. המילים הגדולות, לא, זה הרגע שנייה, הברור הזה הוא לא כזה ברור, כי אנחנו מאז... אולי כי אין דרך הזה מועמד. אולי רגע. Okay. אולי כמאז רבין, אולי כמאז רבין לא באמת קם מישהו שיכול להיות בגודל ושיעור הרוח של האיש שאינו נורד, והשמאל או המרכז שמאל או מה שאתה לא רוצה, לא מצא מישהו שיכול לעמוד מולו. עכשיו 4 גנרלים, 5 גנרלים, 16 גנרלים, היום ראיתי עוד התאגדות של חולדאי ואיזנקוט והוא וככה, מה לא למדנו? רגע, אני מסייגת את הרק לא ביבי ואני מסייגת את בנט שכרגע הוא חניון כזה או אחר, מה לא למדנו? אז רגע, בוא אני אגיד, אני מסכים ולא מסכים. מצד אחד יש בעיית מנהיגות רצינית, אבל אני אומר לך, זה לא מי, זה המה. מה הימין עשה? מה אני כל כך מרשים? מה פתאום, הצבעה אישית? הימין, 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 רק רגע, אני אומר, הימין הקים את קרן תקווה. הימין בנה את פורום קהלת, הימין בנה אידיאולוגיה, בנה מוסדות, הוא בנה את כל... המרכז שיש לו משאבים בלתי מוגבלים, שהוא לא עשה את כל העבודה הזו, הוא רק מחכה 3 חודשים לפי הבחירות, מי יהיה המשיח שיציל אותו מביבי. ככה לא מנצחים, וככה לא מנהיגים. בעולם, ההצבעה היא הצבעה אישית, אתה מצביע לביבי זה גם מה, אבל הוא מראה דרך, זה לא רק מי, זה גם מה. ביבי מצליח, ביבי מצליח כי יש לו מה. ביבי, יש הרבה ביקורת עליו, לביבי יש עומק. את כל השטיקים יש לו, את כל התרגילים, אבל זה בא מערוגה עמוקה של תפיסת עולם. יביא המרכז תפיסת עולם רצינית, עם ישראל ילך אחריו. שביט, תודה רבה לך. נתת לי בראש, היא נתן לי בראש, הכל באהבה. הם בסוף נתנו לי בראש באהבה. היה מצוין. תודה רבה. דקה פרסומות, זה רק הולך ונעשה יותר מעניין. אל תלכו לשום מקום. חזרתם עלינו ואנחנו עוברים לדוקטור אלעם תמר גונדין, מומחית לאיראן, ערב טוב לך. ערב טוב, דוקטור תמר אלעם גונדין, תודה. ניסיתי, כמעט הצלחתי, כי אני לא... בפיזה המאכל הלאומי שלנו. ניסיתי בלי משקפיים, אבל... אוקיי, בסדר. תשמעי, אני שבוע הבא אמור לטוס לדובאי. כמה אני צריך לחשוש מאחד עד חומני, מכך שיפילו את המטוס שלי? אני לא יודעת אם יפילו את המטוס שלך, יש עוד דברים שיכולים לעשות לך על אדמת דובאי, אבל... כמו מה? אני משערת שאפשר פשוט להתנקש באנשים בודדים, במיוחד שאתה עיתונאי, אז אתה גם עם פרופיל גבוה. אני לא רוצה להפחיד אותך. היית לא ככה במקום לשמר ראש? מה? אני הייתי נשארת בארץ. במקומי לא היית נוסעת לדובאי, כי עלולים להתנקש בי. זה מה שאת אומרת. כן, מאותה הסיבה שאני לא מנסה להוציא אזרחות זרה ולנסוע לאיראן. כי לאיראנים לא צריכים ויזה, איראנים יכולים לנסוע לאמירויות, אני לא זוכרת אם לא צריכים ויזה או ויזה
מאוד בקלות. אימא, אל תיבעלי, אנחנו סתם צוחקים פה. אימא, אל תיכנסי ללחץ, זה סתם. טוב, בואי נעבור בכמה באיראן לוקחים ברצינות ולחוצים מהחיסול שהיה בפרברי טהרן. בצמרת הם לחוצים מאוד. זה גם פוגע להם מאוד, כי זה כשל מודיעיני עצום, זה גם איך הצליחו מרגלים ישראלים או סוכנים של ישראל לחדור כל כך גבוה לצמרת ולדעת בדיוק מתי ואיפה. גם איך הם לא ידעו. היום מזכיר המועצה לביטחון לאומי אומר, אנחנו כן ידענו מתי ואיפה, אבל לא ידענו איך. הפתיעו אותנו באיך, כי זאת שיטה שעוד לא עשו לפני כן. כלומר, הם מתחקרים עכשיו, זה יום כיפור קטן בשבילם. דוקטור תמר אלעם גינדין, פשוט אנחנו צריכים להמשיך לרוץ, ואת הכנסת הרבה חשש לליבי, אפילו צריכתי להגיד את השם שלך נכון. תודה רבה לך, ושיהיה לך ערב טוב. תודה. תודה רבה. ערב טוב ללירז מרגלית. ערב טוב שמעון. פסיכולוגית, שלום. נכון? כן? לא יודעת, יודע. פעם אחרונה שבדקתי. דוקטור. דוקטור, כן. תראי, התפרסמה איזה כתבה, איזה מאמר שקורא לפסיכולוגים, אחרי שעיתונאים שיתפו את דעתם הפוליטית, ובעיני הרסו את התקשורת הישראלית. עכשיו מדברים על כך שפסיכולוגים... עכשיו תורם של הפסיכולוגים כבר שיתפו את דעתם. אתה חושב שמי שגילה וחשף את... לדעתי, תראי, בעיניי תקשורת... מה עדיף? אני אגיד לך, בעיניי תקשורת אמורה לתווך מידע. היא לא אמורה לחנך, היא לא אמורה להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה, היא לא אמורה להפיל את השלטון, זה הכל המצאות. לא, אבל רגע, שימון, אבל כאן יש בעיה. כאן יש בעיה, אני אגיד לך רגע, אבל אני רוצה להשלים את השאלה. האמת נמצאת באמצע, ואחר כך אני אסביר. כן, תכף תסבירו איפה האמת. אני שואל, מה עמדתך בנושא, שנגיד נירה מגיעה לפסיכולוג שלה, ואומרת לו, פסיכולוג, אי אפה פרובלם, ואז אומר לה, אני רוצה שתדעי, רק לא ביבי. השאלה יותר עמוקה מזאת, אז רגע, אתה מאוד עמוק, אני רוצה להעמיק אותך קצת יותר, אפשר שימון? גילוי נאות צריך להיות בשלב שאני מגיעה אליה, ואז היא אומרת לי, אם את מצביעה, אז לא? לא, שימון הוא אחד העמוקים, בגלל זה אני נורא אוהבת לבוא להתראיין פה. אז שימון ככה, כשאנחנו מסתכלים בכלל על אבי הפסיכואנליזה, זיגמונד פרויד, שנות ה-20, מה שהוא בא ואמר, כשהוא יסד את הפסיכואנליזה, הוא בעצם חרט כמה עקרונות טיפוליים. אחד מהם זה ההתנזרות, הניטרליות, הצורך לשמור על אובייקטיביות, כלומר שהמטופל, כמה שפחות ידע מה המטפל מרגיש, כדי לבוא ולתת לו, לבטא את התכנים הלא מודעים שלו. ולתת לו גם את הבמה, לתת לו את המקום שלו. את המקום שלו, אבל כן. אבל בסוף, הרעיון הוא שמה שמניע אותך זה דחפים פרימיטיביים שלא מגיעים למודעות, וצריך תנאים מאוד מסוימים כדי שהתנאים האלה יבואו, כדי שהתכנים האלה יבואו למודעות. עכשיו, מה שאנחנו רואים היום זה מגמה הפוכה. כלומר, היום פסיכולוגים בכירים בארץ באים ואומרים את דעתם, כי הם מרגישים שהם צריכים לבוא ולהשפיע. איך זה קשור לתהליך שאני רוצה לעבור אצלך? אני באה אליי. לא הבנתי עכשיו את הצחוק שלך, שימון. אתה רוצה... אני באה אותו, אני לא הבנתי. ניסה לקליניקה של דוקטור מרגלית. דוקטור, אני מדוקת, אני רוצה לתאבד. רק לא ביבי! רק לא ביבי! תצאי להפגנה, יצאת להפגנה מול ביבי. שימון, סיימת? סינה של ביבי. רק לא... תגידי, את... אוקיי. לא, אני מתארת לך את המצב, עוד אפילו לא אמרתי מה דעתי הפוליטי. את בעד או נגד? אני... רגע, אני עוד לא... שנייה, תן לי לחשוב על זה בכל. אני בעד. אני אגיד לך למה אני בעד. את יודעת למה זה מסוכן בעיניי? זה מאוד מסוכן ואני אסביר. לא, זה מאוד מסוכן לאן זה יכול להגיע. זה לא באמת מעניין אותי מה דעתך הפוליטית. השנייה, כי התשובה היא מורכבת יותר מבעד או נגד, ושימון נורא אוהב הפשטות. שימון, יש לו אישיות סמכותנית. אנשים בעלי אישיות סמכותנית אוהבים לראות את המציאות בשחור ולבן. זה או אנחנו או נגדנו. ככה שימון... יש לך צורך חזק בדמות אב, ויש לך... זה נכון, אני מאוד קשור לאבא שלי. שימון, אני קוראת אותך לסדר. אבל זה לא רק דמות אב. אתה מאוד רואה את העולם בשחור ולבן. מי איתך ומי נגדך. זה נכון. וזה באמת דפוס שמאוד מאפיין. אבל יש כאלה שורים רק אפורות, מבינה? אז לא, אבל אני רוצה להסביר רגע. אוקיי. היום דיברתי עליך באיזשהו רעיון שהיה לי לרשת... באמת? כן, כן. מה אמרת? אמרתי שלמרות שאנחנו חברים טובים. יש הרבה דברים שאני לא מסכימה איתך, שאתה לא מתנהג כמו עיתונאי. הטקסט הזה, הטקסט הזה מוכר לי. אני אסביר למה אתה לא מתנהג כמו עיתונאי. את מספרת עליי שאני לא עיתונאי, ומסבירה למה פסיכולוג אמור לא להתנהג כפסיכולוג. אבל תן לי לסיים משפט. זה מדהים. הם אלופים להפוך הכל. אני לא אהיה פסיכולוגית, אני אקרא רק לא ביבי, אבל אתה לא עיתונאי. אבל צריך לאזן, אנשים כמוך. יש לי שאלה, אפשר להיכנס רגע באמצע בדיון הזה?
פשוט שהולך להשאיר אתכם לבד, חברים? שימון. לא, זו תחושה שאני מפריעה. תארי לך שאני אגיע למנהל הסניף שלי בבנק. שנייה, אבל תנו לי לשאול את השאלה. ברור שאני צודקת. אני לא רוצה להיות צודקת, אני רוצה להיות חכמה. נכון. בסדר? ולכן המקום הזה שבו זה, מבחינתי, כולם צריכים להביע דעה. וגם העיתונאים היו צריכים להביע דעה, גם כשקוראים לכם שופרות וכאלה. גם בתיקון נירה? לא, שנייה. לא בתיקון. לכן, איפה עוצרים את זה? אז בוא, אני אגיד איפה עובר הגבול. ובזה שאני בעצמי לא יודעת, אגב, אם אני ימנית או לא ימנית, לא משנה כרגע. נכון. בזה אני אפסל לקבלת משהו, כי מי... אז איפה הגבול? לא, אז פה, תראי, המציאות היא מורכבת, ואם המציאות הייתה תקינה ונורמטיבית, לא, הייתי אומרת, פסיכולוגים צריכים לשמור על מקומם, ולהפך, לפסיכולוגים יש המון המון כוח להשפיע על המטופלים באמצעות יחסים של העברה. אנחנו לא ניכנס פה לעקרונות הטיפול, אבל כדי שהטיפול יצליח, המטופל צריך איזשהו קשר. ולכן זה מסוכן. לפסיכולוג יש כוח. ועדיין. על הדבר הזה. וזה המצב שאם עכשיו המציאות הייתה תקינה, הייתי אומרת לך נכון, אבל היום אנחנו במציאות של פוסט אמת. מה זה אומר? זה אומר שהתקשורת קצת איבדה את המקום שלה. במילים אחרות, אנחנו במציאות של טראמפ. לא הכל נכון, אבל זה לא הכל לא, טוב. אז בואי נראה רגע את שימון. דוגמה של שימון. כן. איך הגעתם עליי? שאלו אותך עליי כאילו? לא. מי זה שימון? זה אתה, סליחה. כן, נכון. את אמרת שדיברת עליי. נכון, דיברתי עליך, אני צוחקת. אוקיי. אז אני אומרת, שימון, אם אנחנו שקורא לעצמו עיתונאי, הוא בא והוא מפמפם את המסרים שלו, הוא לא מעביר... מידע אובייקטיבי לציבור, והוא הרגע אמר לנו, אני לא חושב שזה המטרה של עיתונאי. אני אומר שאני ימני, נכון, אני אומר שאני ימין. נכון. פסיכולוג שאתה בא אליו, הוא יתחיל להגיד לי רק לא ביבי. אז במצב עניינים שכזה, עם שימון, שיש לו המון המון השפעה, בוא נראה כמה... מה זה קשור? אני לא בעד מה ששימון עושה, אבל מה זה קשור? תני לי לסיים רעיון, חייבים לאזן. כלומר, היום העיתונאים איבדו את המקום שלהם. אחד העיתונאים שדיברתי איתם אמר לי, היום אני לא עוסק בלהביא מידע, אני עוסק בלהפריך מידע, כי המידע מסתובב ברשתות החברתיות, וכל אחד הוא עיתונאי, והיום אמינות המידע נשפטת על ידי למי יש יותר לייקים ויותר ציוצים מחדש. איבדתי אותך בהשוואה בין פסיכולוגים לתקשורת. לא, אני עוד לא סיימתי את הרעיון. ועוד פעם, ואני לא בעד מה שהוא עושה. לא, אבל רגע, אז אני אומרת שבמציאות... בסדר, אני תתני לסיים לפחות. במצב עניינים שכזה, אז אנחנו חייבים אנשים בעלי סמכות שיאזנו את זה, כי אם לא, אז הציבור ילך לפי מי שצועק חזק יותר. עלול להיות מוטה משימון ריקלין. לכן נכון. הפסיכולוג יבוא לקליניקה, לא ואת יבוא מצדיקה לקליניקה. את זה. לא, לא בקליניקה. אבל אנשים כמו פרופסור יורם יובל, שלא מתביישים להגיד את דעתם, והוא באמת לקח את האוהל ויזם מחאה, ומקום שנהיה לגיטימי בתקופה בקליניקה. הזאת. דוקטור לירז מרגלית, חבל, רק התחלנו את הסיפור הזה, סיפור מאוד מעניין. אחרי זה תספרי לי מה אמרת עליי. אני אספר. יש לי תחושה של לא מחמאות. אנחנו נצא לפרסמות. מוסי רוצה להרוג אותי, אל תשאלו. אבל האייטם האחרון הוא האייטם עוד יותר מעניין. אם אפשר שיהיה יותר האייטם יותר מעניין. יותר מעניין ממני? כמו האייטם, כמו שלך. דקה ותחזרו. דקה. שקרה בערד, היורה בערד, ערב טוב לאמיר זוהר, עורך פוסטה. ערב טוב. אותך אני שואל, האם יש לו סיכוי ליהנות מתקדים דרומי, ומה קורה עם הפשיעה הערבית? הבמה שלך. על פניו נראה שזה לא המקרה של דרומי. במקרה של דרומי צריכים, הפורט צריך לפרוץ לגדרו של אדם. פה לא יכול להיות שנראה גנב רכב או מישהו שגנב ארנק ונשלוף אקדח ונראה בו. זה לא המקרה. לגבי המעצר... הוא שוחרר משום שהוא הביא את הגרסה. והמשטרה עררה. המשטרה עררה. הוא היה מתנדב במשטרה, פנסיונר. נכון. משום שהמשטרה גילתה ראיה חדשה, יכול להיות שמצלמה מזווית אחרת, שתראה, בסך הכל הבן אדם היה הנהג, הגנב, היה בתוך האוטו. זה לא שהוא רץ אחריו וירה לרגליים וזה היה... אז כנראה שהתיאוריה שלו על זה שהוא ירה למטה לגלגלים היא התאבתה בזכות זווית אחרת של אחת המצלמות. כן. עכשיו, זה עוד התברר, הראיות, זה דברים שיש להם פה הליך, הוא ישוחרר בסוף, הוא ישוחרר בערבות ויהיה משפט ונראה מה יהיה שם. אבל התופעה הזאת של פשיעה במגזר הערבי, פשיעה חקלאית בדרום ובצפון, זה פשוט מדהים, והמשטרה מאבדת את זה. מאבדת את זה במובן שאם... והיא קשוחה עם היהודים, התחושה היא שעד סוף סוף שיהודים מגיב. אני לא אומרת, צריכים לראות במישהו בכוונה תחילה, אבל הגיב.
אתה יודע, אני לא רוצה לדבר על יהודים וערבים, המשטרה קשוחה בכל... אתה אמרת ערבים שם שיעור, אתה אמרת ערבים. המשטרה במגזר הערבים מאבדת את זה, אין לה את המודיעין שיש לה במגזר היהודי, בערים. אני אשאל את זה אחרת, איזה אופציה יש לבן אדם שחי שם להגן על הרכוש שלו ועל המשפחה שלו? אבל תראה, זה גנב רכב פשוט, אנחנו לא מדברים עכשיו על גנבות... אני מדברת על בכלל. אנחנו מדברים על זה שהמשטרה לא עושה מספיק במגזר הערבי, וגם אם יש לה כוונות טובות והיא משקיעה משאבים, היא לא עושה את זה נכון, והיא לא מגיעה, בכל מקרה היא לא מצליחה. בצפון קוראים דברים, תאר לך שארגון פשע יורה על בנקים, ארגון פשע, כן, השבוע... כן, מה קוראים הירי על הבנקים? כן, למה? יש ארגון פשע... שיורה על סניפי בנקים. יש ארגון למה? פשע שאנשים שלו שנעצרו עכשיו, ארגון פשע, משפחת אבו לטיף מהכפר מרר, תשמע, יש שם באזור... השתלטות טוטלית על, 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 על... למה הם יורים על סניפי בנקים? מה העניין? ככל הנראה, המשטרה עוד לא פענחה את הפשע הזה, למרות שיש לה עצורים. ככל הנראה, על רקע זה שהבנקים מבצעים את מה שמשרד האוצר דורש מהם. לא לפתוח חשבונות לכל אחד, לא לאפשר הפקדות מזומן. לא יאמר. לדווח על זה, ואז יש פה באמת... אתה מכיר את הרל סגל? מכיר, בטח מכיר. אז אולי תפנה לתוכנית של הראל סגל ובועז גולן, אתה יכול? תגיד להם ערב טוב? ערב טוב, ערב טוב הראל, הראל, אני והראל יש בינינו חיכוך לא קטן. נירה, שניידרמן התותחית, תודה רבה. אני רואה את התודה הזה הפולני, אני הולך לחטוף חברים, אני חוטף כל הזמן, לא יודע למה תמיד אני אוכל אותה. ערב טוב להראל סגל ובועז גולן, הסיפור המרכזי בערוץ 20, הבמה שלכם, אני לא אפריע לכם, כי אני רואה את הראל ובועז דרוכים כמו נמרים. כמו נמר. אריות, איזה נמר? מה עשית ממני נמר? אני אריה. אריות, הראל אריה, סליחה. אל תיקח לי את האריה. תמסור לו דש ממני. זה מתחבר לאייטם הקודם על אהבה או שנאה, מה יהיה פה במדינה. הראל, יש לך פה דש מאמיר זוהר מפוסטה. נסעתי בחזרה. מנירה שטיידרמן. גם מנירה, והכל טוב. לך אל שמעון יש את הדש פה מכל הערוץ, הם מתגעגעים אליך פה. כן, רוצים לראות אותך פה בירושלים.